בשנות ה-40, הטרנד המוזיקלי הלוהט בעולם הג'אז הוא הביבופ התזזיתי של דיזי גילספי של צ'רלי פארקר. לילה אחד, אמור ההרכב של אותם אומני ביבופ גדולים להופיע בעיר הולדתו של בחור צעיר בשם מיילס דייוויס. הוא מגיע למועדון בצהרי היום, ולא סתם כך, עם החצוצרה שלו ביד. וכשהוא מגיע למועדון הוא פוגש את דיזי גילספי, רץ במעלה המדרגות וצורח, איפה החצוצרן שלי? היי, בחור! אתה מנגן חצוצרה? ראה למטה, מתחילה עכשיו חזרה. הוא עומד שם על הבמה, הם מנגנים מהר מאוד, מורכב מאוד, אבל מיילס לא כזה נגן טכני, להפך, אבל הוא לוקח את החיסרון הזה, הוא הופך את זה ליתרון גדול. הוא מנגן בצורה שכאילו הוא פותח כפתור בחולצה ואומר לאנשים, בואו תיגעו, כאן הלב שלי נמצא. אם הסיפור של ענקי הג'אז מדבר גם אליכם, אתם מוזמנים להצטרף אליי לסדרה שלי בבית אריאל.